תגידו, כמה אתם יכולים לבקש בקשה אחת מאותו בן אדם? פעם, פעמיים, שלוש. כולנו מבינים שיש גבול. ודאי, זה כבר לא נעים, זה לא אפקטיבי, זה לא הולך. לא נבזבז אנרגיות על בן אדם שאנחנו רואים שהוא לא שומע, שהוא לא מתייחס, אנחנו עליו למסע ולתורך. אבל ירושלמי אומר, בנוהג שבעולם בן אדם מבקש משהו מבן אדם, פעם, פעמיים, שלוש פעמים, ארבע פעמים, בסוף האדם שמבקשים ממנו אומר, כמה הוא טרחן, כמה הוא נודניק בשפת העולם. אצל הקדוש ברוך הוא אומר ירושלמי, זה בדיוק הפוך, כמה שאתה מטריח, כמה שאתה מבקש, אתה רק יותר רצוי ויותר אהוב. תראו, הנביא מתאר שאישה אחת מבני הנביאים צעקה אל אלישה לאמור. הייתה זו אשתו של עובדיה הנביא. בעלם נפטר, והמלך לקח את ילדיה לעבדים בגלל שהיה לו חוב גדול למלך. וכתוב בחז"ל צעקה זו גימטריה 265. צעקה, צדי, עין, קוף והה, 265. היא צעקה 265 צעקות, ולא עזר לה. בצעקה ה-266 הגיעה ישועה שלה. תראו שבענייני תפילה, כשאתה עומד לפני השם יתברך, כשאת עומדת לפני השם יתברך, ומבקשת כבר בפעם האלף את אותה בקשה, אל לנו לחשוב שאם זו הקודמת והאלף שלפניה לא יתקבלו, אז גם הבקשה הזו לא תתקבל. כי אצל הקדוש ברוך הוא, כמה שאתה מטריח עליו, כלשון הירושלמי, כמה שאנחנו מבקשים פעם ועוד פעם ועוד פעם, אולי נגיע לרף הרצוי שהקדוש ברוך הוא קבע, סך התפילות שהישועה תגיע, וכך נצליח לקבל את הישועה. תזכרו תמיד את הסיפור עם אשתו של הנביא עובדיה. 265 זה לא 266. התפילה 266 נענתה. אותו הדבר היה עם משה רבנו, כשהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא רוצה להיכנס אברנה והרה את הארץ, רוצה לראות את ארץ ישראל, להיכנס אליה. כתוב שהוא התפלל תקט"ו תפילות, שזה גימטריה ואתחנן. כמה תפילות משה רבנו התפלל? 515 תפילות. עד שאמר לו השם יתברך, רב לך, אל תוסף דבר אליי בדבר הזה עוד. אומרים רבותינו, אם משה רבנו היה מתפלל את התפילה 516, הוא היה נכנס לארץ ישראל. הוא היה נכנס לארץ ישראל, פשוטו כמשמעו. תראו מה הכוח של תפילה אחת. גם ש-515 תפילות לא התקבלו, התפילה ה-516 כן התקבלה. ללמדך שיש לפעמים סף מסוים של תפילות שצריך להתפלל אותם כדי שהישוע תגיע. ואם התפילה לא התקבלה עד עכשיו, זו לא סיבה להפסיק להתפלל, אלא עד רבה, להוסיף עוד תפילה ועוד תפילה עד שנגיע אל היעד הנכסף למילוי משאלת ליבנו לטובה ולברכה.